שבוע טוב לכולם, שבוע טוב ממכון צמח דוד. אנחנו מוצאי שבת פרשת ויצא, ונדבר על הגיבור שלנו, יעקב אבינו. אבל לפני כן אני רוצה מרדונה. סליחה, אבל אני רוצה להתחיל בזה. וכדי לסיים ולהגיע ליעקב אבינו, אני אומר, אך, אם הייתי רואה את מרדונה, הייתי אומר, ברוך אתה השם, אלוקנו מלך העולם, שחלק מכבודו לבשר ודם. הייתם ילדים, היינו ילדים. גם אני הייתי ילד, למדתי תורה, ישיבה תיכונית. אבל מהצד אתה שומע, רבע מהעולם מדבר על הבן אדם הזה, מה הוא עשה, כדורגל. זה לרגל פטירתו השבוע, מי שלא יודע. אפילו אני יודע. ומי שלומד תורה לא יכול להיות כזה רק בתוך התורה. אחרת גם בתוך התורה הוא לא מבין. הוא צריך לראות מה קורה בעולם, להסתכל, להתבונן. ככה חינכו אותי. ככה חינכו אותי אבותיי, ככה חינכו אותי רבותיי, ככה חינך אותי אבא שלי. תסתכל, מה אתה מתעלם? רבע עולם מדבר על מרדונה, ואתה אומר, אני זוכר, היינו חוזרים במוצאי שבת מהבית כנסת, ואתה רואה כבר אנשים ידיקו טלוויזיה, כן? ואתה שומע מהאולפנים, מי זה היה? יורם ארבל וכל השדרנים, דייגו ארמנדו מרדונה. ואתה אומר, מה זה? מה זה הדבר הזה? למה אני אומר את זה? אני אומר, הלוואי, איזה התלהבות, זוכרים? איזה התלהבות של הקהל. אני רוצה להשליך את זה עלינו, תכף. איזה התלהבות של הקהל, איזה רעל בעיניים, איזה שמחה, איזה... לא משנה איזה סוג שמחה. אתם זוכרים שם, היינו, הייתי ילד, הייתי, זה היה מקסיקו 86, וזה היה מול גרמניה, ו-2-2, ואז הוא בישל איזה שער, לא זוכר לאיזה מישהו, בדקה 86, לאחד בשם חורכה, וניצחו. והעולם סגד לו, אליל. תראו את השם הזה, מרדונה, יש פעם א', ד', ו', נון, אדון. יש פה משהו. השם נותן מכבודו לבשר ודם. זה חלקים ורסיסים של המלכות האמיתית. הוא מחליט לחלק לשלמה המלך, ולהבדיל למרדונה, להבדיל, רגע, אני רוצה אבל צריך להתבונן, יהודי צריך להתבונן מה שקורה בעולם. וואו, ואתה אומר, אני זוכר שהגיע, היה שנת 90, היינו ילדים, כן, בני 25, 30, לא משנה. ואז גם עוד פעם מול גרמניה, אתם זוכרים את זה? ועוד פעם שתיים, לא זוכר מה, והפעם הפסידו מול אותה גרמניה. ואתה רואה את מרדונה בוכה כמו ילד, מה קרה? בדיוק אותה סיטואציה. ואז אמרו, הסמים התחילו להשפיע, הקוקאין, הבלגן, הקומבינות, האינטריגות, נשים, נפולי, לא זוכר. תסמכו עליי שאני לא מבין כלום במרדונה, אני לא בא לדווח. אני בא להגיד מה אני הקטן, מסתכל מהצד. צריך ללמוד מכל דבר. אתה רואה כתבה על התרמיטים? תלמד מזה משהו. אתה רואה כתבה על מרדונה, תלמד מזה משהו. מה אני לומד? אתם יודעים מה אני לומד? היום, אתה יודע, אני לא מצוי בזה כל כך. ואתה אומר, תראה, חבר'ה היו הולכים לשיעור גמרא, אבל אומרים לך, מה, ראית את השער של מרדונה? לא ראית? לא ראיתי, אמרתי לו. אבל בקטנה הייתי מסתכל. והשם חלק מחוכמתו, מכבודו, והעולם, רבע העולם. כשהפסידו פעם, אז זרקו טלוויזיות מהחלון, לא היה כל מיני דברים, אני לא עוקב. אבל מה אני רוצה להגיד בכל זה? יש מי שיספר לכם על מרדונה יותר טוב ממני, מה אני יודע? אבל אתה אומר, הלוואי והייתי רבע, אני, בעבודת השם, באמוציות, בשמחה, באקשן, בהתלהבות, כמו שאלה האוהדי הכדורגל. מתחפשים, מתלבשים, וטופים, וזה, והולכים, ומחרפים את נפשם. ונוסעים וגרים באוהלים, בשביל מה? בשביל איזה הערצה. מה יהיה ביום שיגיע הקדוש ברוך הוא למקום שלו? אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני ימלוך לעולם ועד. מה יהיה כשזה יגיע? אם אתה רואה גדולי, גם גדולי ישראל, רבי יעקב אבוחצירא, כמה ידוע עליו? עשרות אלפים. זה לא... כן, אפילו יותר, אבל... הדברים החיצוניים כבשו אותנו. הדברים הפנימיים הרבה יותר קשה, עבודת השם, אני רואה מתפללים. הלוואי והייתי מתפלל כמו האוהדים האלה ש...
אתה מתפעל, אבל אחרי פעם, פעמיים, אתה אומר, כל יום אתה אומר אותו דבר בתפילה, זה לא מתרגש. השבוע פניתי לילדים שלי בליל שבת, כל אחד אומר אצלנו בשולחן שבת, תגיד דבר טוב שהיה השבוע. אז כל אחד אומר משהו, הבת שלי, קרמל, הנחילה את זה בשולחן, אז אני באתי להגיד, אז אמרתי שמצאתי מניין, אמרתי את זה, אתם מכירים אותי אולי בסגנון הציני שלי, קצת ציני, אמרתי לילדים שלי, אתם יודעים מה? משהו טוב שקרה לי השבוע. בטעות הגעתי לבית כנסת, ובזכות הבת שלי לקחה, אמרה לי, בואי איתי עד הבית ספר, ומישהו קרא לי להשלים מניין. שנה שעברה הוא גם קרא לי, ולא באתי, וחבל. ועכשיו נכנסתי, ואמרתי, וואו, זו תפילה שאני אוהב. יש שם איזה 10-12 מבוגרים ספרדים כאלה, מתפללים לאט לאט. אמרתי לילדים שלי, יש לי הרגשה מוזרה, שהאנשים האלה באו כדי להתפלל. לא כדי לסיים ולסגור את המפתח וללכת ולסמן וי. לא, הם לא באו לסמן וי. אני אומר לכם, הם באו להתפעל, בואו תראו. הבן שלי שאלתי איפה להתפעל מחר, אמרתי לו, לך לשם. זה יותר רחוק מהבית. תלך עוד, זה הבניין הכי דפוק. סליחה, לא כיסו אותו באבן ירושלמית. אבל הרגשתי שמתפללים. התרגשתי מאוד. הלכתי לשם עוד פעם. זה לא מסתדר לי עם הרבה דברים, אבל אני אנסה. ואת כל זה התחלתי ממרדונה כדי להגיד, בוא תלמד, בוא תתלהב. אתה מאמין שאתה בונה פה עולמות יותר מהכדורגל, רק אתה לא יודע, לא אומרים לך, לא מצלמים אותך, לא עושים שואו. אז אתה אומר, יאללה, סתם, אמרתי כמו אתמול, אותה תפילה, אותה מילים. מה? לא, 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 לא. אפילו אני זוכר, יצאתי כל כך מחוזק, אמרתי, אני אשנה בסטטוס, אני אכתוב במקום השם שפתיי תפתח, אני רוצה להחליף, הראינו אדוני חסדך. תראה לנו את החסד שלך, אז אתה התלהבתי, זה יפעיל בי משהו. אז אנחנו צריכים ללמוד, גם מעובדי אלילים מצידי. כן, כן, מכל דבר. כל זה הכנה כדי להגיע לגיבור האמיתי. מי זה הגיבור האמיתי שלי? לא, זה שזה יעקב אבינו. יעקב אבינו, הוא יוצא מבאר שבע. הולך חרן, אנחנו קוראים את זה כבר אלפי שנים. תגיד לי, אמא שלך אמרה לך, יעקב, יאי בני, היא אמרה לך, תשב עם לבן אח שלי. קצת זמן, מסכן יעקב, ברח מאח שלו. תשב איתו קצת זמן, ימים אחדים, לא הרבה. אז למה המשכת? אני לא הבנתי שם למה הוא המשיך עם הצון, לעבוד, 14 שנה עם הבנות, ועוד עם הצון. אבל באמת מצאתי, הבן שלי אומר לי אתמול תוך כדי לימוד, אבא, כתוב, והיא בעיניו, כימים אמא שלו אמרה לו, וישבת עמו ימים אחדים. אז לא הרבה. אולי זה הרבה מה שישב יעקב, בגלל זה הוא הסתבך. אבל באמת, כתוב כשהוא עבד ברחל שם, והיא בעיניו כימים אחדים. הצליל, ימים אחדים, נזכיר, כאילו, אני זוכר אותך, אמא, שאמרת לי קצת זמן, ואני משתדל. אבל מה אני אעשה? אמרו לי 7 שנים, ובשבילי זה קצת. קצת היה הצליל הזה. ואחר כך המשכתי לתוך הפרשה, יש הרבה מה לדבר, בספר שזכינו להוציא עכשיו, תראו באתר שלי, צמח דוד, על השבטים, באמת השקעתי בזה ואני עוד יוסיף. על השבטים, על השפחות דיברנו, על מה זה בלעם, מה זה זלפה, מה זה רחל, מה זה לאה, מה זה משפחת יעקב, מי שרוצה לסדר את העולם ולהביא אותו סוף סוף לרגיעה, צריך להבין את הנוסחה של משפחת יעקב ולעבוד. אבל אני לא יכול לדבר על הכל, ניגע בנקודה אחת שתפסה אותי, ושזכיתי לחדש אותה בספר, בזכות גם החברותות שלי וגם בזכותכם, שמקשיבים לשיעור ביום שישי, כל מיני שיעורים. אני שומע מהאנשים ואני אומר, רגע, היה פה דן ולנסי לפני כמה זמן התקשר אליי, אמר לי, תקשיב, דן, קוראים לו דן, והוא דיבר על שבט דן, ואמרתי, חזרתי על הנקודה שמעסיקה אותנו הרבה, שרחל לא מצליחה ללדת. היא לא מצליחה. ולכן היא ממציאה משהו. פסיכולוגי, היום יגידו, אישה שלא משתחרר להלדה, מה היא עושה? היא מאמצת ילד, עוברת איתו תהליך, מגדלת אותו, אולי אפילו מניקה, עושה מה שאפשר לעשות, ואז המוח שלה מתרגל, ואחרי שנתיים שלוש היא תלד. כי כבר היא נכנסה לזה פסיכולוגית, כן? זה מאדמונד אמר את זה בשיעור, אמר, דברים נפלאים אנשים אומרים, ואז זה נכנס לה, כבר איך מגדלים יד ונכנס, ואז היא יולדת, היא לא, היא בלעה טכנית, היא יולדת את דן, תראו איזה יופי, ואז רחל אומרת, וואו, דנני אלוהים, וגם שמע בקולי, הוא דן אותי, שכנראה לא היה מגיע לי ילדים, כי הייתי בטוחה שאני ליעקב, לאה חשבה שהיא לעשו, אז היא התפללה. לאה בכלל יותר מאמינה שם, רואים שם שם השם, י' כ' ו' אצל רחל רואים אלוקים. ואז היא אומרת, הנה. היא אומרת לו, תקשיב, בוא נהל שפחתי ותלד על ברכיי,
אני אחנך אותו, ואני אתן לו את השם, ואני הכל, אני רק ירקתי הפונדקאי. ואז נולד דן, וכמו שאמר ידידנו דן, אני מפגש עם הרבה אנשים שנקראו דן, גם יש לי אח שקוראים לו דן, ואני משלב כמה אנשים וכמה פרשנים ורבנים, ואומר, דן היה גדול וקושי, כמו אמא שלו בלהה, ולמה הוא נולד אחרי יהודה? אני שואל. רחל שמחה בו, שמחת עולם, יש לי הוכחות. כתוב, על כן קרא שמו דן, בכל הבנים ותקרא, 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 רק בדן יהודה ולוי, אומר הכלי יקר בשם המדרש, על כן, זה אירוע. למה? אמר לי דן ולנסי, הוא ייתן קונטרה. זה יפה מאוד, ליהודה. יהודה, תירגע. אני יודע שלאה ילדה אחת, שתיים, שלוש, ארבע, תירגעו, אתם היהודים, ואתם רוצים להשתלט על היהדות ועל הכל, יש גם ישראלים. אנחנו הישראלים. אני אתן לך קונטרה. יהודה, אתה תפחד מדן. אתה תיזהר. נכון שאתה צדיק וזה יכל לבנות את העולם רק מיהודה? לא. למה אתה צריך את הטראבל מייקר הזה שזה דן? אני אחסום אותך. אני גם סוג של מנהיג. הייתה בו שמחה, תדעו לכם, בדן, לרחל היא הייתה שמחה מאוד, יש לי הוכחות. יותר, נפתלי אחר כך, אחר כך גם לאה הביאה את אשר וגד, ועוד מעט נשאל למה את צריכה, את יולדת, למה גם את מביאה את זילפה, חכו. אבל בינתיים עם דן יש לי פסוק מדברי הימים, ובגלל זה אני אומר, אל תלמדו רק תורה נביאים כתוב, תלמדו עד הסוף. כמו שאמר אז ז'אבו ארליך, אני רוצה ללמוד את התנך לא מפה, אלא מהסוף. בדברי הימים פרק ה' פסוק א', חבל שרבנים ואנשים לא לומדים אותו. כתוב אלה בני ישראל, נפלתי לרצפה. ראובן, שמעון, לוי, יהודה, דן, יוסף, בנימין, נפתלי. המבנה הזה לא קיים באף מקום. דן. גם כרונולוגית דן נולד בסדר, אבל פתאום, אחר כך יוסף, זה לא הסדר הכרונולוגי, אחר כך נפתלי, בנימין, ואז הוא מביא את אח שלו, של דן, נפתלי, הם הולכים הרי בזוגות, דן, תגיד ונפתלי, לא, דן, קודם דן, ואז יוסף, זאת אומרת שדן יש לו משמעות, הוא עומד עם היד על השכל, תיזהרו אתם, היהודים יותר מדי, זה, יש פה גם ישראלים, היום היהודים קוראים לעצם לא יהודים, יהודים זה גלות, זה מגילת אסתר. יהודים, ג'וד, היינו בגלות, ג'וד, מה יהודה? לא מספיק יהודה! אנחנו לא מספיק להיות לנו יהודים. אנחנו רוצים להיות ישראלים. ישראל אשר בך התפאר. ואז הוא נולד כקונטרה. מה הברכה שלו? יידן נחש על הדרך. שפיפון על האורך. הנושך עקבי סוס, ויפול רוחבו אחור. סוס זה סמל הגאווה. גם ברמה של האותיות, סמך, אות סגורה, היחידה שהיא סגורה, כל האותיות פתוחות. הוא סגור, יש לו גאווה, סמך ועוד סמך. אלנבי ירד מהסוס, שהגיע לשערי ארץ ישראל, נכון? יש גם את, מי ההוא שירד, איך זה? שבא לשמעון הצדיק, אלכסנדר מוקדון, ירד מהסוס. תוריד, תרד מהגאווה. יבוא לך מישהו מלמטה דן, ויקיש אותך, אחרי 20 שניות הסוס שלך ייפול. ויפול רוחבו אחור. דיבר שם על שמשון גם. הוא מוריד את כולם, אומר, חבר'ה, תפסיקו, תורידו מהגאווה. גם גאווה רוחנית של אנשים שלמדו הרבה וכל זה, צריך מאוד להיזהר. כל אחד שיראה את עצמו חלקי, יגיד, אולי אני מבין משהו בפרשה. ואולי אנחנו מתעסקים, כמו אחד שמערבב עוגה, אולי זה לא בדיוק, אבל יצא משהו. אז גם אנחנו עכשיו עושים את השתדלותנו בלימוד תורה, בהבהרה של האש הזאת. זה לא שאני עכשיו לוקח תוכן ומלמד אתכם. בכלל לא ככה אצלי. אני לומד עם האנשים ביחד, פתאום נוצרים דברים, ויש גם דברים לא נכונים, מוצאים אותם. או, כל פנים, אתה רואה, פה אני רוצה להגיד משהו על בני השפחות. הרי לאה אחר כך לקחה גם את זילפה, למה לקחת אותה? יש לך ילדים. הם הבינו שם שצריך 12, והיא ילדה את גד ואשר. זה זוגות. דן נפתלי, גד אשר, יוסף בנימין, ראובן שמעון, לוי יהודה. שכר זבולון. ואז, עכשיו לאה, עושה את זה. הנחיצות של הם פחותים מדן. בני השפחות זה דן, נפתלי, גד אשר. דן הוא העיקר, הוא המלך. אחר כך נפתלי, אחר כך גד, אחר כך אשר. יש לי גם ראיות לזה. סתם, אם תרצו, גד הוא הבן השביעי. וגם זה ג' ד' הוא השביעי, ואשר הוא הבן השמיני. הוא גם שמונה, יש בו הרבה משחקים, מאשר שמנה לחמו, ויש לו שמן, וטובל בשמן רגלו, זה משהו שקשור לעודפים.
יש לו מעבר, שמן, 8, 7 מספיק. יש פה איזה תוספת שכאילו לא, לא בסיסית. הבסיסי ביותר בבני השפחות זה דן, המנהיג ביותר. אחר כך זה השלמות, ברור שכולם נצרכים. הזוגיות הזאת בכלל, מורי ורבותיי, היא קשורה לזה שזה כנגד עברי הגוף של העולם, של האדם הראשון ושל אתם. עקב ימין, עקב שמאל, אומרים חזל. מה זה עקב ימין? דן. מה זה עקב שמאל? נפתלי. הוא רץ מהר בעקב. דן גם נושך עקבי סוס. המילים פה הן מטורפות. עקבי סוס, אני שייך לעקב. אני למטה, אני מתלכלך כל הזמן. אתם באריסטוקרטיה, בחלונות הגבוהים, תיזהרו, אבל אני אזיז פה איזה לבנה, כל הבניין יקרוס. אתם מבינים? יש פה איזה דברים, יש פה צריך לאיים, צריך יחסי גומלין. אפילו באדם שהוא צדיק וטוב, אם אתה נותן לו יותר מדי לעשות מה שהוא רוצה, ולא חוסם אותו בכל מיני חסמים, תראו מה עושה, תראו מה עשתה הפרקליטות. עשתה, השתלטה על כל המערכת. צריך לאזן אותה. גם מישהו טוב, קל וחומר אם הוא לא כל כך, אם הוא יסתאב. כל גוף, כל העמותה של צדיקים, אתה נותן להם, עושים מה שהם רוצים. בסוף אתה בא אחרי 20 שנה, רואה, וואה, אלה לקחו יותר מפה, העבירו לשם, שיגעו על חשבון זה, עשו דברים לא יפים. כלומר, צריך איזונים, זה, כן, לכן זה המורכבות של 12 שבטים. יש לכם ננה בגינה, יופי. אתם תתנו לו ככה לגדול, הוא גדל פרה, מדהים. אפילו סדקים של בטון הוא נכנס, בום, בום, בום. הוא משתלט על הכל, גומר על כולם, ואפילו נשאר לבד, בסוף הוא הורג את עצמו. אתה חייב לגזום אותו, לסדר אותו, לשים, אתה רוצה עוד צמח לידו, נכון? אתה צריך לאזן. אתה לא יכול להגיד ליהודה, יאללה, תעשו מה שאתם רוצים. אין עמותה בלי פיקוח, אין, אפילו בית המקדש היה צריך פיקוח. כן, אנשים באו, כלומר, אני מסתכל עליך, אתה מסתכל עליי, בוא נשמור, ואז נשמור שלא תגדל יותר מדי. דן שומר על יהודה שלא יגדל יותר מדי, יהודה שומר על דן, ויש עוד הרבה מה להרחיב בכל שבט ושבט, איך אני מאזן אותך, אתה מאזן אותי, שכר זבולון. חומריות, תירגע, רוחניות, רוחניות גם תירגע. אתה לא יכול רק רוחניות. כולם מאזנים, בלנס, הבלנס, אתה בבלנס או לא? אתה בנקודה התיכונה, כמו שאנשים אומרים, משם ייתכן הכל, אמר לי חברי קובי, משם ייתכן, זה יפה. ייתכן. וואו, זה מטורף, אני נזכר. קובי זה יעקב, יעקב זה, אנחנו עוסקים פה ביעקב, הגיבור שלנו. והוא בכלל לא כתוב את השם שלו כמעט. מה שאומרים לו הוא עושה. לקחת את האישה הזו, זו, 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 מחליפים. מה שהוא כולו פסיבי שם. זה מדהים. אתה רואה שבכלל זלפה הביאו לו בלי שהוא ידע. אבל הוא הבין שזה מסדרים לו מלמעלה, זה לא... תראו, אתם שואלים, למה אתה הולך ורימו אותך עם רחל ולאה? למה כל זה מסכן? אתה לקחת את הברכות, נכון שזה מגיע לך ועקב, אז תכל'ס זה היה בצורה של יעקב, עוקבה, רמאות כזאת, אז גם אתה תרגיש איך מרמים אותך. אחרי הכל, צריך את ה... תרגיש, אפילו שמגיע לך, שקיבלת את הברכות, וזה בסדר, וזה... אבל זה שזה היה בצורה כזאת, תבין עכשיו איך רימו אותך. זה גדול, אם ניכנס עכשיו רק לשנים, אם ניכנס עכשיו לשנים, אמרתי לכם על ה... הזכרתי את המילה תרמיתים, זה מטורף. דיברתי על הגינה, יש לי גינה, ואני עובד שם קצת מדי פעם, לא משהו. עם, קצת עם זה, קצת נמלים, קצת זה. אז קראתי על התרמיתים שבאו וכבשו את המדינה. הגיעו לפתח תקווה, וזה... כל ה... זה אתגר גדול למדבירים. אני אומר, זה אומרים שזה פצצה. אתה צריך להמציא משהו וזה. אבל הכל זה שיקוף של מעשה האדם. אם האדם הוא טוב, הטבע יסתדר איתו. אם האדם הוא לא טוב, הטבע לא יסתדר איתו. זה מה שלמדתי, וזה מה שאני מאמין. אז רק נחתום בדברים של הפרשה. יש פה הרבה מה להרחיב. אני אסגור את הפינות פה. תראו מה הולך פה. יעקב היה 20 שנה שם. אתם יודעים באיזה גיל הוא הגיע? הוא יצא בגיל 63. בוגר, מה קרה? אני בורח מאח שלי, בוגר. בגיל 77 רק הוא הכיר את רחל. אומרים חז"ל, 14 שנה, עזוב, אתה לא יודע, הוא היה בבור, בקריה. מה עשית בבור, בקריה? למדתי תורה. איך יודעים? הוא נענש, הוא היה 20 שנה ועוד 2 שנים. אז הוא לא כיבד תורב, אז בגלל זה יוסף נעדר ממנו 22 שנה שלא כיבד אותו. אבל אמרו בחשבון, הרי זה 36, אמרו לו, על 14 לא נורא. על 14 הוא למד תורה, על זה לא יגידו לך כלום. יש שם את הסיפור הזה, ברח לו יעקב מפני עשיו, אנחנו שרים את זה. יש שם 14 שנה נעלמות, יש בגמרא במסכת מגילה.
דף י' ג' משהו, רשי אחרון של פרשת תולדות, תראו זה מטורף, רשי מלא במתמטיקה, לא מתמטיקה, אריתמטיקה, חשבון, זה ועוד זה ועוד זה ועוד זה ועוד זה, בן כמה יעקב? 77, מה? תעבוד 7 שנים ולאה, הוא חשב שזה רחל, לאה, טוב, גיל 84, עוד, נתנו לו את לאה, הוא אומר לו, טוב, הרימית אותי, טוב, קח את, קח גם את רחל אחרי שבוע, ואז הוא מתחיל לעבוד על רחל, אחרי שהוא נסע אותה, תזכרו את זה. ואז הוא לא עבד פחות יפה, יכול להגיד, טוב, אני כבר יש לי את שתי אנשים, תעבוד ככה, בשנתי, לא, לא, הוא עבד ברצינות, החזיר למקום כל דבר וזה, זה מאוד מעניין. בוא נתקדם, 84 ועוד 7, 91, ואז נולד יוסף, לעניות דעתי, החשבון שלי, 91 זה אדנות והוויה, ואז נולד יוסף, ואז יעקב אמר, די, אני הולך. ואז לבן אומר לו, ופה לא הבנתי את הכל, אני מודה, אני לא מבין את כל העסק שם, אבל אמר לו, תישאר, תעבוד עוד 6 שנים בצון, אני אתן לך משכורת כמו שצריך. מה, מה, תחזור, מה אתה צריך לעשות? מקנה, כסף? אז הוא היה איתו 6 שנים, זה מעניין, אם אני הולך עם החשבון הזה, לא ברור לי למה אתה צריך להישאר בשביל הכבשים. לא יודע, תגידו מה שאתם רוצים. אז תוסיף 6 שנים, 91 ועוד 6, 97! הדרך לקחה עוד איזה שנתיים. 99 הוא חוזר לארץ ישראל. מספר כזה מעניין. אז הוא חוזר שלם, ויש לו את השנים עם יוסף. אז יוצא שיוסף, זה חשוב לדעת את זה, תדעו לכם, כי יוסף, יוסף בן 6, ואז הוא עוזב. הגיע לארץ ישראל, יוסף בן 8 בערך, ואז נולד בנימין. למרות שהבן שלי אמר שהוא ראה מדרש, שהפער ביניהם 4 שנים, אני, לפי הבנתי, יצא לי שהפער ביניהם הוא איזה 8. ואז מוכרים אותו כשהוא בן 17, תוסיף 7 שנים, ואז בנימין בן איזה 7, 8, 9, לא יודע, ואח שלו נמכר. הוא ראה שמוכרים את אח שלו, לא סיפר. טוב, אני הולך לספר פה את כל התנך, צריך לעצור באיזשהו שלב. אבל זה מרתק. גם החשבונות והמספרים מרתקים. וכל זה לא שווה מה שאמרתי, אם אנחנו לא משליחים אלינו ואומרים, טוב, אוקיי, מה זה אומר לנו? איך אנחנו צריכים להתנהג? רימו אותך, אל תתעצבן, יכול שמגיע לך. כיפרו לך על משהו, ביזו אותך, ירקו עליך ברחוב, מישהו השפיל אותך בעבודה. יכול להיות שעכשיו ניקו לך, מה זה נזק? תגיד תודה. יכול להיות שעכשיו משהו לא טוב הסירו ממך, מאיפה אתה יודע? אז על כל דבר תגיד, אני, ועשו לי, ואני אראה להם, אני אחזיר להם. תהיה כזה חכם. לפעמים צריך להחזיר, לפעמים מענק סילקי ולטו, לפעמים אל תענק סילקי ולטו. אנחנו צריכים לצאת עם המוסרים הגדולים של זה. אחרת רק לספר סיפור על אבותינו, גם לבלגים יש סיפור על אבותינו. לא יודע מה, אמרתי בלגים. צריכים לדעת מה, מה, זה נצח, זה חי בתוכנו. כן, זה לא, אז פתחתי במרדונה, בסדר, להבדיל. בסדר, זה... כי לא, אין לנו משהו, כשיהיה לנו משהו גדול, להעליל, לא להעליל, אבל להלל, צדיקים וענקים, ענקי רוח, ענקים, ענקי תורה, אנשים שהם גם ענבים ושפלים, אתה רואה פתאום, מה יצא ממרדונה? מסמים, גיש אישים, זהו, פרק אותו. פה אתה רואה אנשים שגם החכימו וגם היו ענבים וגם צדיקים. יעקב, אני קורא, אפרופו יעקב, יעקב אבו חצירה, מה הוא כותב שם על ה... יש לי פה את הספר, אמר על יעקב וזה. אתה רואה מה זה אנשים שאולי אין להם מספיק אהדה, אבל הגיע הזמן לתת להם את המקום. ושעם ישראל יתגאה בגדולים שלו, ויראה לעולם איך אפשר לעשות סדר בבלגן. הבלגן עכשיו עם הקורונה וכל זה. האם יש סיכוי לאיזה סדר, לאיזה התעוררות, שתביא משהו חדש? אני גם לא יודע, אני רק בתוך האפלה, ככה מנסה לסדר את הלגו. אז בעזרת השם, כל אחד יתרום את חלקו, ויתרם מהפרשה, יתרום ויתרם. ובעזרת השם, ותודה לכל המסייעים, למכון צמח דוד, בזכותכם אני יושב פה, כותב ספרים, מוציא, מנסה כמה שיותר לפרסם את האור של התורה, ואת החשק במה שהתחלנו נסיים. הלוואי שנלמד תורה, ונעשה את התפילות ואת הדברים, בחשק ועם רעל בעיניים, לא רעל, אלא שם חיים, שאתה חי את זה. זה מה שאנחנו צריך, כי הקדוש ברוך הוא אומר לנו, תקשיבו, אני יודע שקיימתם את כל המצוות. אבל לא עבדת את השם אלוהיך בשמחה ובגדולה. עבדת, עבדת, עבדת.
יאללה, מה עושים עכשיו? טוב, תביא. יאללה, מה עכשיו? מה עושים עכשיו? זה. מה עושים עכשיו? למה אתה לא שמח? תשמח. תשמח בחינם. לא צריך לשלם לך על זה. תשמח, יש סיבה לשמח. יש לך, אתה נושם, אתה בריא, שאנשים סובלים עכשיו. אין להם זה, אין להם פרנסה, אין להם בריאות. תגיד תודה. תשמח, תקום, תרקוד. למה? ככה. אשרי העם שככה לו. אשרי העם שאדוני אלוהיו. טוב.